קטעים עם יובל מלכי פרק מספר 54 ופרק עשירי בסדרה על המלחמה הגדולה נילי, נצח ישראל לא ישקר חלק א' אישה צעירה וחבולה מובלת באמצע רחוב ראשי על ידי חיילים שאוחזים בזרועותיה. האישה פצועה ומדממת לאחר כמה ימים של עינויים קשים מנשוא. משני צידי הרחוב עומדים אנשים ומביטים בה. הם מקללים אותה, בוגדת. הם לא עוצרים שם ומטיחים בה קללות ועלבונות נוספים. ילדים יורקים וזורקים עליה אבנים. האנשים הללו לא יסלחו לה עד סוף ימי חייהם. בטח מדובר בבוגדת נוראה, במישהי שעשתה מעשה היום, ועד היום גם אנחנו שונאים אותה. או שלא. רובנו מכירים את האישה הזאת בתור שרה אהרונסון, או שרה גיבורת נילי. רגע, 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 רגע. שרה אהרונסון, מזיכרון יעקב, שרה גיבורת נילי, עליה זרקו אנשי המושבה אבנים? יערקו עליה ויקללו אותה לאחר שהונתה קשות יחד עם משפחתה בידי הטורקים הנבזים? שרה גיבורת נילי, אתה בטוח? מעבר לבטוח. את השם נילי או שרה אהרונסון אסור היה להזכיר עוד שנים רבות. היו מעט מאוד אנשים שנואים כאנשי נילי בהיסטוריה של היישוב היהודי. אתה בטוח במה שאתה אומר? כן. טוב. כנראה שצריך גם את הסיפור הזה לספר מההתחלה. זה היה סוף הסתיו, בזכרון יעקב, סוף הסתיו, סרתי. בראשית שנות ה-80 של המאה ה-19, רהיינו 1880, הושפעו רבים יהודי רומניה מתעמולתו הציונית של אלעזר רוקח ומקריאות העידוד של סר לורנס אוליפנט. אפרים פישל אהרונסון היה אחד מהם. אף שכבר הצליח בעסקיו, סחר בתבואות, החליט ב-1882 לעלות לארץ ישראל עם אשתו וארבעת ילדיו, צבי אהרון, ויטה וליבה. ארבעים ימים היטלטלו בספינה עד שהגיעו ליפו. ושלושה ימים רכבו על פרדות. עד שהתיישבו עם עולים אחרים מרומניה בזמרין, בהרים שנקראו באותם ימים השומרון. זמרין או סמרין הוא היישוב שבו הסיפור שלנו בעצם מתחיל. זיכרון יעקב הייתה אחת מחמש המושבות הראשונות שקמו בתקופת העלייה הראשונה. בנר ראשון של חנוכה, בשנת 1882, עלו החלוצים הראשונים להר זמרין. בראשיתה נקראה המושבה זמרין. וגם סמרין וגם סמריה, כשמה של חורבה שהייתה בתחומה. השם זמרין הוא ערבי, ותרגומו חלילנים, על שם הרועים המנגנים בחלילים, שראו את אדריהם בהרים. בעיתונות של אותם שנים נקראה מושבה בשם סמרין וגם סמריה, או שומרון בערבית. סבל רב פקד את המתיישבים הראשונים, שהיו חסרי ניסיון בחקלאות, ואדמתם, שנרכשה בכסף מלא דרך אגודת חובבי ציון, נתגלתה כאדמת רשים קשה לאיבוד. הם היו זרים ובלתי רצויים בעיני שכניהם הערבים, ויישובם היה רחוק, מבודד ונידח. זמן קצר לאחר הקמתה עמדה המושבה להתמוטט. הברון הירש סירב לקחת את המושבה תחת חסותו. מפני ששליחו פסק שבשום אופן לא אייעץ לשולחי הברון הירש לפזר מהונו על סלעים צריכים אלה בארץ פראית זו. אפרים פישל ואשתו מלכה הבינו שאל להם לצפות לעזרה והחלו לעבוד אף יותר במרץ. מלכה אף אמרה, אפילו נכרסם אבנים, מכאן לא נזוז. לאחר מספר שנים, הברון אדמון דה רוטשילד כן הסכים לקחת את המושבה הצעירה תחת חסותו, ושמה בישראל נקרא זיכרון יעקב, על שם אביו של הברון, ג'יימס יעקב מאיר רוטשילד. עם כל כך הרבה שמות, היא הייתה בקלות יכולה להיקרא זיכרון ג'יימס, או זיכרון מאיר, אבל גם זיכרון יעקב זה בסדר. היישוב הפך למרכזי אחרי הרבה כישלונות, ובשנת 1903 כונסה בזיכרון הכנסייה הארצי ישראלית, בהשתתפות נציגי היישוב היהודי בארץ כולה. גם היישוב הישן, אלה שגרו בערים המרכזיות, חברון, ירושלים, טבריה, צפת, וגם היישוב החדש, המושבות. ביוזמתו של מנחם מוסישקין, הוחלט בה לייסד את ההסתדרות הכללית ואת הסתדרות המורים. הרופא הידוע, אשר נלחם בקדחת, דוקטור הלל יפה, עבד והתגורר במושבה והקים בה בשנת 1907 מרפאה ששירתה חולים מכל האזור. אבל חזרה לשנים הראשונות של זמרים. אפרים פישל היה משכים קום בשלוש לפנות בוקר, הולך למניין הראשון בבית הכנסת, ואחר כך יוצא לעבודות האדמה. מלכה אשתו הייתה מבשלת ומנקה, תופרת וילונות מסדינים ישנים, ומרבה לסייד את הבית מבפנים ומבחוץ. אפרים פישל נהג לצאת עם בנו אהרון בן השבע, לחרוש בצלע ההר בין קיסריה לעתלית. הוא נהג את צמד השברים, והילד הלך אחרי המחרישה ותלש יבליט. את פסקי הזמן הקצרים ניצל הילד אהרון לחיפוש אחר עשבים וצמחים בין סילי ההר, ולהשוות אותם לאלה הנזכרים בתנ״ך. יום אחד הופיע שם סר לורנס אוליפנט, שהתגורר אז בהר הכרמל. איתו היה מזכירו נפתלי הרץ אימבר, מחבר התקווה. השניים ראו את האב והבן חורשים בחריצות, ואימבר כתב בהשראתם את שירו דגל המרד של בר כוכבא, ומסר העתקים בכתב ידו למתיישבים בזמרים. בשיר בר כוכבא מוסר את חרבו לאב ואת דגלו לבן. בזמרים, שנקרא אחר כך זיכרון יעקב, נולדו לאהרונסון ארבעה ילדים נוספים, שמואל אלכסנדר, שרה ורבקה. רבקה הייתה צעירה בעשרים שנה מאחי הבכור. בינתיים נטל הברון רוטשילד, כמו שאמרנו, את המושבה תחת חסודו, תמך בה, ויש אומרים שנטל לה חסד מיוחד בגלל שנקרא על שם אביו. משקו של אהרונסון הלך והתבסס. אהרון אהרונסון נחשב מילדותו לתלמיד גאון בעל מוח חריף וזיכרון נדיר. מורי בית הספר של המושבה הציגו אותו בפני הברון רוטשילד כתלמיד הטוב ביותר, גאוות בית הספר. בהיותו בן 18 בשנת 1894, נשלח על ידי מנהלת ההתיישבות החקלאית של הברון רוטשילד ללמוד חקלאות בבית הספר הגבוה בגריניון שבצרפת. הוא למד שם שנתיים, ומשיכתו למדעי הטבע ולחקלאות הלכה והתחזקה. עם תום לימודיו בצרפת נשלח למטולה, שם עבד כמנהל חקלאי מטעם הברון במשך שנה וחצי. הוא חשף את אופיים האמיתי של פקידי הברון, את רדיפת הבצע שלהם, את העובדה שהם מרמים גם את הברון וגם את המתיישבים. יושרו ודאגתו למפעל ההתיישבות מחד גיסא ולברון רוטשילד מאידך גיסא לא אפשרו לו להעלים עין מהמתרחש. הברון הבטיח לאיכרים אדמות, בתים ומטעים ופקידיו לא קיימו את ההבטחות. אהרון סיפר לברון את מעללי פקידיו ועלה לא שמע לו וכנראה גם לא האמין לדבריו. אהרון נאלץ להתפטר. הציעו לו לנהל את אחוזתה של משפחת סורסוק בלבנון, משפחה ערבית נוצרית, אך אהרון ויתר. כי לא רצה לתת ידו לעבודה שאינה קשורה למפעל ההתיישבות בארץ ישראל. ולהפך, עלולה להוות לה תחרות ואף מכשול. הוא העדיף להתרחק מן הארץ לזמן מה ועבר למגנזיה שבטורקיה. שם שימש כמנהל אחוזה חקלאית של סוחרים צרפתים. במשך שנתיים ישב שם ופיקח על גידול וייצוא של תבואות וכותנה, והכניס למש... למשכם את הגפן, בעיקר את ענוי סולטנינה, ואף גידול סוסים. בשנת 1904 סובב אהרונסון סביב ים המלח וערך מפה זואולוגית ומחקר על אוצרות הטבע של הסביבה. שנה לאחר מכן סייר בעבר הירדן לאורך מסילת הברזל החיג'אזית, מסילה שהוקמה בכדי לסייע למוסלמים להגיע מדמשק למכה ולמדינה. ב-1906 אהרונסון בדק את רמת הגולן למטרות התיישבות יהודית. בכל מסעותיו אסף צמחייה ועשבים והעשיר את העשביה שלו. גולת הכותרת הייתה גילוי חיטת הבר, אם החיטה, בקיץ 1906. בשנת 1906 יצא אהרון אהרונסון למסע לחיפוש חיטת הבר, החיטה המקורית, זאת שמוזכרת כאחת משבעת המינים שבהם נתברכה ארץ ישראל. היה זה חיפוש בעקבות צמח מיובש אחד, שנקטף במורדות החרמון ונשמר באוניברסיטה בגרמניה במשך כ-50 שנה, בלי שנודע מקורו. לאחר חיפושים רבים, בבוקר בהיר אחד, מצא אהרון את אשר חיפש. הוא מצא את השיבולת הראשונה של חיטת הבר על צל ההר בראש פינה. חיטת הבר הזו לא בויתה, ואהרון זון הבין שהודות לגילוי הזה, התאפשר להחליא את מיני חיטת הלחם בחיטת הבר, וכך לקבל זני חיטה חדשים. זנים אלה יהיו עמידים ליובש ולמחלות, ועשויים היו לפתור את בעיית הרעב בעולם. אהרונסון הבין את חשיבות הגילוי וקרא לכיתת הבר "אם החיטה". תגליתו הראה התרגשות רבה בקרב חוקרים רבים, והוא זכה להכרה ולפרסום עולמי. בשנת 1910 נשלח אהרון אהרונסון מטעם מחלקת החקלאות של ארצות הברית לסיור בקליפורניה שתוצאתו הייתה פרסום חוברת בעלת חשיבות במחקר החקלאי בוטני. אהרונסון השיג עזרה מיהודי ארצות הברית בזמן שהותו שם והצליח להקים תחנת ניסיונות באתלית. בשנים אלה טיפח אהרונסון עשבייה שהכילה 20 אלף גיליונות צמחים הקים ספרייה ובה 23 אלף פריטים ו... יצא למצרים מטעם מחלקת החקלאות של ארה״ב כדי לחקור ולייצא זנים שונים של תמרים. בראשית 1912 חלתה מלכה, אם משפחת אהרונסון. האישה שנהגה לומר לילדיה, אם תיאלצו חס וחלילה להיות משרתים, שרתו באמונה. רק שלא ישמעו אתכם מתלוננים. היא נפטרה בפברואר ב-1912 כבת שישים. מותה היה מהלומה קשה לכל בני הבית ובמיוחד לאב, אפרים פישל. אהרון המשיך במסעיו בעולם, נסע ללונדון, משם לארצות הברית, ושהה שם עד סוף 1913. כשחזר ארצה, המשיך בעבודתו בתחנת הניסיונות באתלית, ועם פרוץ המלחמה הגדולה, ניהל את ועד העזרה האמריקני. בשנת 1915, תוקף גל הרבה את המזרח התיכון, ומשמיד את התבואה ואת יבול המטעים. נזקי ההרבה הורסים את כלכלת היישוב המדולדל. ומדאיגים את השלטונות העות'מאנים, הזקוקים לתבואה בשביל להכיל את צבאם. ג'מאל פחה, שנקרא לפעמים גם ג'מאל פאשה, ממונה על הצבא העות'מאני בארץ ישראל, סוריה ולבנון, ממנה את אהרון אהרונסון למפקח כללי על המלחמה בהרבה, ונותן בו את אמונו המלא. הטורקים, דרך אגב, הכריחו את כל מי ששהה בארץ לאסוף הרבה, ככה היו אוספים אותו בידיים, למלות פחים ולהביא לפחות... אה, פח גדול כזה של הרבה בכל יום לכל גולגולת. מי שלא עשה את זה היה בדרך כלל צפוי לקנס כלשהו, ולכן אנשים היו קמים כל בוקר, ממלאים פח שלם גדול אה, בהרבה, שאותו היו אה, ממיתים והורגים, ומביאים אותו לטורקים. ביומנו רשם הארון. באקליפטוסים שלי הרבה רב. מספר נדיר של הזדווגויות. העורבים עטים על ההרבה. התרנגולות צדות אותם, והאווזים הולכים בעקבות החבורה. אבל אינם מתקיפים אלא רק את הפצועים ובעיקר את הפגרים. ואז נתנה המלחמה את אותותיה הכבדים. מצבו של היישוב היהודי הלך ורע. הטורקים גזרו גזרות ואהרון החל להגות את הרעיון לפעול לטובת בעלות הברית במלחמתם נגד טורקיה וגרמניה. הוא שיתף בכך את אחיו הצעיר אלכסנדר ואת ידידם אבשלום פיינברג, שהיה בן גילו של אלכסנדר. הם ניתחו את מערך הצבאות באזור והסיקו שהטורקים ממילא לא יוכלו להגן על ארץ ישראל ושיש לפעול בהקדם למיגורם ולקידום כניסתם של הבריטים. מה שעמד בראש מעייניהם היה הסכנה שהיוו הטורקים העוינים ליישוב היהודי. למפעל של אהרון, אבשלום ואלכסנדר הצטרפו האחות שרה, האח צבי ואביהם אפרים פישל. וכן עוד אנשים, נעמן בלקינד, יוסף לישנסקי, ראובן שוורץ וכמה מעובדי תחנת הניסיונות. בתחילת המלחמה הגדולה בזיכרון יעקב שוררים רעב ומחסור בגלל הביזה השיטתית שעורך הצבא הטורקי בכל רחבי ארץ ישראל. השלטונות מחרימים בזיכרון את בית הפקידות לצורכי צבא. הם מקימים בו בית חולים צבאי והופכים בית של משפחה שגורשה מארץ למועדון קצינים טורקי גרמני. בספר פעמון סדוק של איתי בכור שהוא יינן והיסטוריון חובב אבל הצליח להוציא לאור ספר מרתק על זיכרון יעקב נכתב שוועד המושבה והחברה היהודית להתיישבות, שמומנה על ידי רוטשילד, נרתמים לעזרת המושבה ומחלקים מזון בקיצוב. לתימנים מקציבים פחות מזון, בטענה שיש להם כאבות קטנות. התימנים ממהרים לדוקטור הלל יפה שכותב בשבילם הצהרה. הנני מתכבד להצהיר כי לפי כל החקירות המדעיות, אין שום הבדל בין קיבת התימנים בפרט ומבנה גופם בכלל, לבין גופם וקיבתם של יתר היהודים. התימנים מקבלים את אותה הקצבה שקיבלו שאר היהודים ביישוב. שאר הדמויות המרכזיות שיהיו לבסוף חלק מחבורת נילי כוללים את נעמן בלקינד. נעמן בלקינד נולד בשנת 1888 בגדרה למשפחת בלקינד המיוחסת. הוא התחנך בראשון לציון, למד ביפו והיה בין ראשוני המתנדבים לצבא הטורקי. בן דודו היה אבשלום פיינברג ובזכותו הגיע בלקינד לקבוצת נילי. תכף נדבר על אבשלום. ראובן שוורץ היה בן דודם של משפחת אהרונסון. כתוב עליו הכי מעט, אולי מכל חברי נילי, אבל הוא נחשב לסוג של בכיר בארגון. יוסף לישנסקי יוסף לישנסקי נולד בשנת 1890 בפולין, ושש שנים מאוחר יותר עלה לארץ עם אביו, לאחר שאימו ואחיו נפטרו. לישנסקי הצטיין בלימודים ונשלח ללמוד בסמינר בירושלים, אך לימודיו הופסקו כעבור שנתיים עקב אי יכולת מימון. הוא נסע למצרים, ניהל שם חווה חקלאית, וכעבור שנתיים חזר לארץ. לישנסקי עסק בשמירה באופן פרטי, ובשנת 1912 ניסה להצטרף לארגון השומר, ארגון של שומרים שעבדו בכל רחבי הארץ. הוא עבד בארגון, אך לא התקבל בסוף כחבר מלא לשירותיו, בגלל חילוקי דעות עם שאר חברי הארגון. ישראל שוחט, מאנשי השומר, כתב ש... במשך תקופה ארוכה מאוד היה יוסף לישנסקי מועמד לחברות בהשומר. הוא היה שומר טוב, ידע להשתמש בנשק, היה בקיא במנהגי הסביבה ובערבית, ואף על פי כן לא נתקבל כחבר להשומר ואף הורחק מהשמירה, משום שגילה חולשת אופי, נטייה להרפתקנות ושחצנות. לישנסקי הספיק להקים ארגון מתחרה לחבורת השומר בשם המגן. ולבסוף נתקבל בחשאי כאחראי מחוז דרום בחבורתם של משפחת אהרון אבשלום פיינברג נולד ב-1889 בגדרה. הוא הספיק לעבור עם משפחתו ליפו, להתחנך על ברכי סבו, מאיר בלקינד, שהיה שומר מצוות, ללמוד בכתב, מקום ללימוד לילדים מוסלמים, מקביל לחדר, שם הוא גם למד ערבית וקוראן. ללמוד בבית הספר של ארגון כל ישראל חברים ביפו, ואם כל זה לא מספיק הוא גם עבר לחדרה, משם חזרה ליפו, משם לירושלים, ובגיל 14 לבית ספר תיכון בפריז. בגיל 12 ייסד אבשלום ביחד עם נערים נוספים אגודה בשם נושאי דגל ציון, שמטרתה הייתה להביא לארץ ישראל חופשית. כשהיה בן 14 וחצי, הוחלט לשלוח את אבשלום לפריז, הן מפני שטרם היה בארץ ישראל בית ספר תיכון ראוי לשמו, והן משום שלקה בבריאותו. בקיץ 1904 יצא לסיור במושבות בארץ ישראל להספיד ולקונן על מותו של בנימין זאב הרצל. במהלכו התקרר פיינברג וחלה, והעריכו כי שהייה באירופה תסייע לבריאותו. לאחר לימודיו חזר לארץ ובשנת 1910 הוקמה בעתלית התחנה לניסיונות חקלאיים על ידי אהרון אהרונסון ופיינברג החל לעבוד בה כעוזרו. כשהם מסתכלים על תמונות של אנשים מהתקופה ההיא יש משהו מאוד בולט ומיוחד בתמונה של אבשלום פיינברג. תסתכלו להיום, לאחר שתסיימו את הפודקאסט, או אפילו באמצע אם אתם יכולים. יש משהו מאוד מיוחד בתמונה שלו שקשה להסביר. אולי זה הזקנקן שהופך אותו למישהו שנראה כמו בן דורנו. אולי אלה העיניים היוקדות והחדות שנראות כאילו מסתכלות הישר אל תוך תוכחה. אולי זו התספורת, שביל בצד כזה, מדויק להפליא. ואולי זה המכלול. איש צעיר, מהפכן עם עיניים יוקדות שנראה כאילו נלקח ממחזה של צ'כוב. אני יושב ובוהה בתמונה של אבשלום פיינברג. יש בה משהו יוצא דופן שאני עדיין לא מצליח לתאר בשלמות. אולי אתם תוכלו. כנסו לאתר היסטוריה COIL או לדף הפייסבוק של התוכנית והביעו את דעתכם. זה אני, או שבאמת יש משהו מיוחד בתמונה של אבשלום פיינברג? אבשלום פיינברג היה כנראה מאוהב בשרה אהרונסון. ישנה תמונה אחת בה הם מצולמים יחדיו במין אינטימיות שכזאת, שאינה נלקחת כמובנת מאליה בראשית המאה ה-20. אבשלום נראה כמי שמחזיק באהובתו, והיא אינה משאירה מבט אל המצלמה, אלא הרחק משם. מפליגה לה, ובד בבד אוחזת בידו של אבשלום. אולי כמו מי שאומרת, אני אוהבת אותך, אך איני יכולה לקשור עמך קשר גלוי. ישנם מכתבי אהבה שאבשלום שלח דווקא לרבקה, אחותה של שרה, מכתב שכולנו מכירים. חלק מהמכתב אני מביא כאן לפניכם. כך גומרים האוהבים את כל כל המכתבים של אהובותיהם, הם כותבים. אלף נשיקות לך, אהובתי. כך מתחיל אני את מכתבי אלייך, אהובתי. ומה מאוד מתאווה אני לנשכך? אלף נשיקות, אהובתי. ראשית כל, הייתי שם נשיקה גדולה על מצחך הלבן, כמו קשר באמצע המצח. ומהנשיקה הזאת היו יוצאות הרבה הרבה נשיקות אחרות בעיגול על המצח הזך ועל הטלטלים השחורים. ואחרי כן, הייתי לוחש לך בשני פרחי צדף ורוד. אוזנייך, שני סודות קצרים ומתוקים, שאדם מצלצל עד אמצע הלב. ובשפתיי הייתי מחליק את ריסייך ועפעפייך. ואחרי זאת אני שם שתי נשיקות עגולות ומהירות ומצלצלות על שתי עינייך, כאשר שותים למען רבות כוס יין בצמא בקיץ. המכתב ממשיך, אבשלום עוד מנשק את הגומות, את הסנטר, את השפתיים, ואז הוא יורד לצוואר. ועל צוואריך של הזך הרם והגמיש כצוואר הברבור, ושתנועותיו מושכות ועדינות כתנועת ילדות המים. צריך לשים חוטים-חוטים, מחרוזות-מחרוזות של נשיקות עד כדי לכסותו. וצריך לרדת עד השוחה הקטנה שבקצה הצוואר, שם במקום שהשמלה הטיפשה והמרשעת מכסה את הכל. והנה כוסת בנשיקות אהובתי, והנשיקות 999 נשיקות יפתי. ועוד אחת נשארה נשיקה, רק אחת. וצריך שאשק הנשיקה האחרונה הזאת, ויהי מה. ועכשיו, גרום התעבה, פסגת החשק. היה איהו בתי, מעיין האור, המותח על כל עברייך, על כל תנועותייך, על כל מבטייך, את עדנת השמיים וקסם האור. היהו מלא אור, מעיין האור. את המעיין הזה הייתי רוצה למצוא ולשים שפתיי בו. להדביק פי במעיין האור ולשתות עד רבות. וזאת הייתה נשיקת האלף. אבל השמיים אינם בעד עיניי החוטאות. האור אינו בעד שפתיי הטמעות, הארציות הסובעות, ועל כן תצרב נצח הנשיקה האי אפשרית הזאת את שפתיי, ותעיק עד מוות את חזי התאב. ועל כן אלף הנשיקות חסרות אל הן אהובתי, רק 999 נשיקות יפתי. ובכל זאת, אלף נשיקות לך, כוכבי. נשיקה ראשונה על מצחך הלבן, כמו קשר באמצע דמותך, וממנה יצאו בשפעת צהרן, נשיקות, נשיקות, נשארך. כותרת פנינים עשויה מנשיקות, על שחור טנטלה תל ייחמתי, שתהיי שלמת בכל בנות העיר, אלף נשיקות לחרוב עתיד. על פי מכתב זה כתבה מירית שם אור את השיר אלף נשיקות שהולחן והושר גם בפי צביקה פיק וגם בפי יורם גאון ויכול להיות גם בפי אחרים. שרה אהרונסון נולדה בזיכרון יעקב בינואר 1890. היא למדה בבית הספר של המושבה רק עד גיל 13, שאז נקראה לעזרה בבית ובמשק. היא הצטיינה בתפירה, אך השתדלה במיוחד ללמוד שפות. עברית, צרפתית וגרמנית. בבית דיברו יידיש בעיקר, והיא הרבתה לקרוא צרפתית. שרה הייתה אוטודידקט, אך יותר מכל התלהבה מסיפורי התנ״ך ומתולדות עם ישראל. יום אחד נערכה חגיגה במושבה. בין האורחים היה אבשלום פיינברג, בנם של הבילויים פאני בלקינד וישראל לוליק פיינברג מחדר. אבשלום היה נער יפה תואר, אמיץ מאוד, פראי וסוער. בינו לבין שרה נקשרה ידידות הדוקה שהייתה לאהבה יוקדת. אלא שכאן נכנסה לתמונה רבקה, אחותה הצעירה של שרה, צעירה מנה בארבע שנים. גרסאות שונות מהלכות סביב פרשת האהבה המשולשת. לפי אחת מהן הייתה שרה מתונה מדי, ואבשלום לא מיהר להכריז על אהבתו אליה, בעוד שרבקה, שלא ידעה על הקשר עם שרה, התקרבה אליו בצעדים נמרצים. יש אומרים ששרה ויתרה לאחותה מתוך גדלות נפש, ויש הטוענים שאבשלום נהג להיפגש עם שתיהן, והתארס לבסוף עם רבקה בשל ויתורה של שרה. כיום, לאחר שכל הנפשות הפועלות כבר אינן בין החיים, קשה לדעת מהי האמת. תהא האמת אשר תהא. שרה סבלה ככל הנראה מאהבתו של אבשלום אל אחותה ויצאה עם אחיה לטיול באירופה. אולם התגעגעה להרי הכרמל ולמושבתה וחזרה במהרה לארץ. באותה עת הגיע לארץ מקושטא, שהיא איסטנבול של ימינו, יהודי יליד סופיה בשם חיים אברהם, שעשה חיל בעסקיו בטורקיה. הוא מתואר כחבר באגודה הציונית בקושטא, בעל נימוסים גרמניים, אדמוני ולא יפה במיוחד. חיים אברהם חיפש לו כנראה כלה בארץ ישראל והגיע באמצעות ידיד אל בית אהרונסון בזיכרון יעקב. בני המשפחה השפיעו על שרה להיענות לחיזוריו. הם התארסו ונישאו בטקס צנוע בתחנת הניסיונות של אהרון בעתלית. לאחר חתונתם יצאו לטיול בירושלים ומשם לקושטא דרך אלכסנדריה. מספרים שחיים אברהם היה מטבעו חסכן גדול. למרות עושרו ושרה סבלה מכך. לפי אחת העדויות, כאשר פרצה המלחמה הגדולה ב-1914, הוא אמר לה שבזמן כזה אסור להביא ילדים לעולם, כי הכל עולה ביוקר. וכאן שוב, שתי גרסאות לגבי חזרתה של שרה לארץ ישראל. לפי אחת מהן, היה זה חיים אברהם שדחף אותה לשוב לזיכרון יעקב. ולפי האחרת, שרה היא שביקשה לחזור, גם כדי לסייע לאביה במשקו, וגם בגלל שמעשה בבעלה הקפדן והחסכן, ואולי גם בגלל אבשלום. במשך שלושה שבועות התלתלה שרה מקושטה לארץ ישראל בקרונות רכבת מלאי חיילים, פשפשים וקינים. מן הלבנון עשתה דרכה בעגלות רתומות לשברים, בדרך המתפתלת שבין ההרים. בדרכה ראתה את פליטי הטבח הארמני. עם שלם מתבוסס בדמו. חשבה ונחרדה והרהרה על גורלו של עמה. היא הגיעה לזיכרון יעקב באמצע פברואר 1915. שמע על מצוקת היישוב היהודי והצטרפה לרשת הריגול שהקים אחי אהרון. שרה ואהרון ועמיתיהם טבעו רשת שאספה ידיעות וחומריו על תנאי הארץ ויושביה ומערך הצבא הטורקי ויצאו לדרך קשה וסבוכה, רצופת קורבנות ואכזבות. גם בימי המלחמה ופעילותו המחתרתית לא חדל אהרון מפעולתו המדעית. הוא תכנן את אספקת המים לירושלים ולנגב, בדק יישוב שטחים שוממים בדרום הארץ בבוא השלום המיוחל את אלכסנדר ורבקה שלח אהרון ב-8 ביולי 1915 באונייה אמריקנית מביירות לאלכסנדריה ומשם לארצות הברית. אלכסנדר התכוון להיפגש במצרים עם ראש השירות החשאי הבריטי ולהודיע להם על קבוצת צעירים יהודים בארץ ישראל המוכנה לשרת אותם ולספק להם ידיעות על הצבאות הטורקיים ובעלות בריתם. באוגוסט 1915 נפגש במצרים עם הקפטן האנגלי סטיבן ניוקומב. שהאחד מקבוצת אנשי המודיעין הבריטים, שכללה גם את לורנס, איש הרב האגדי. הללו האמינו כי יצליחו לגייס מיליוני ערבים כדי למוטט את האימפריה הטורקית השוקעת מאליה. בתחילה לא תיארו אנשי יישוב לעצמם כי אהרונסון, מדען בעל מוניטין המקורב למושל הצבאי הטורקי, ג'מאל פאחה, יחתור נגד הטורקים. חולקי הדעות בין אהרון לבין מפלגות הפועלים כבר נתגלו קודם לכן. גם היחסים בין אהרונסון לאנשי השומר היו ק כאשר פשטו השמועות על רשת הריגול, נחרדו וקמו כנגדם. אבשלום פיינברג יצא עפו למצרים והצליח לשכנע את קציני המטה הבריטים בקהיר בכנות הצהרת הכוונות שלהם. סוכם שהבריטים יקיימו קשר מתמיד עם ארץ ישראל באמצעות אוניות שתבואנה בלילות החשוכים לחופי התלית, בקרבת תחנת הניסיונות של אהרון, ושם יקבלו את הידיעות שיאספו חברי נילי. בנובמבר 1915 חזר אבשלום ארצה באוניית מלחמה בריטית וירד בחשאי ליד חוף עתלית. באחד הימים, כששהה אהרון במדבר לאיסוף ידיעות, בא הקמקם, המושל של חיפה, לתחנת הניסיונות בעתלית וביקש לשוחח עם, מנה, עם המנהל. אך אהרון לא היה במקום. אבשלום פיינברג ועובדי התחנה ניסו להנאים לקמקם את שהותו בתחנה. בערב הודיע על רצונו ללון שם. בדיוק באותו לילה הייתה אמורה לבוא ספינה אנגלית. הם השקו את הקמקם במשקאות חריפים, ובלילה נפלה עליו תרדמה עמוקה. הספינה האנגלית באה וקיבלה את הידיעות שאספו. העבודה נמשכה כמעט ללא תקלות במשך חודשים מספר, ואז לפתע חלו שיבושים. המפקדה הבריטית במצרים החליטה לשנות את האיתות של הספינה, והשליח הערבי-סורי ששלחו לעתלית למסור את הידיעה בדבר השינויים לא מילא את תפקידו. אבשלום ראה את אורותיה של הספינה הבריטית הבאה, אך לא הבין את הסימנים. אבשלום הודיע לאהרון שהוא מתכוון לרדת למצרים דרך המדבר. אהרון הסכים בלית ברירה. בבאר שבע נעצר אבשלום והוא שם בכלא. אהרון הפעיל את קשריו עם הטורקים כדי לשחררו. שרה, אהרון ואבשלום נסעו לדמשק כדי לאסוף שם ידיעות מהמפקדה הצבאית הראשית. ג'מאל פחר היה סבור שאהרונסון יצא לטור את הארץ ביחד עם עוזריו כדי לבדוק את היבול. בביר סלאם, שם חנה הצבא הטורקי, עמד על המשמר נעמל בלטינד. ליד גבול המדבר, בין עזה לבאר שבע, שמר יוסף לישנסקי. יום-יום קיבלו ידיעות, והארון עבר עליהן, מיין והסיק מסקנות. אלא שהקשר עם הבריטים טרם חודש, וגם המפקדה במצרים הייתה מודאגת. חששו שמא היהודים מזיכון יעקב החליטו להפסיק את פעילותם, או שהטורקים גילו את המחתרת. לבסוף חודש הקשר, אך אהרון החליט לנסוע לפעול בארצות הברית. הוא יצא בספינה הולנדית, אולם קצינים בריטים עלו על סיפונה והחלו לחקור את הנוסעים. לאחר שגילו את אהרון בעל הנתינות הטורקית, עצרו אותו, והוא עבר ללונדון. לאחר שהציג את עצמו בפני ראשי הסקוטלנד יארד, הוא נמצא כשר ונשלח בספינת מלחמה למצרים. בינתיים התיידדה שרה עם משפחות ערביות נכבדות שקצינים טורקים וגרמנים היו מבקרים אצלנו. כך שאבה ידיעות חשובות. בתחנת הניסיונות בעתלית הצטברו ידיעות, אך האונייה הבריטית בוששה לבוא. במצרים נתקל לארון בקיר רתום של אדישות. קציני המודיעין הבריטים לא העריכו כנראה את הצעותיו. לאחר מאמץ רב מצידו, עזרו לו לחדש את הקשרים עם התחנה בעתלית. לייבל ברנשטיין, מתנדב מגדוד נהגי הפרידות העברי בגליפולי, לקח על עצמו לסחוט מסירה אנגלית לחוף עתלית ולהביא משר הידיעות על מערך הצבא הטורקי. שרה, שלא שמע דבר מהארון, נמלאת דאגה. אבשלום הודיע לה שהוא יורד מצרימה יחד עם יוסף לישנסקי. אבשלום <אף> פיינברג שנא את הטורקים. עוד ב-1909 הוא כתב לדודו בעקבות הפיכת הטורקים הצעירים. בטורקיה לא נגולה עכשיו מהפכה המביאה בכנפיה חירות וצדק לעמים. זאת היא מהפכה שמחוללת אומה שליטה, אומה טורקית אשר תמחץ עמים אחרים. הן מעצמך אתה מבין שהמהפכה איננה סימפטית לי, שהטורקים מגעילים אותי, וזה בלבד שפלסטינה היא בידיהם, דומני שהוא סיבה מספקת לכך. אני רוצה בעם טורקי חלש, אפסי, מצורע, כאשר היה עד כה. אנו היהודים איננו יכולים עוד אלא לעבוד נגד טורקיה, ויהיו האמצעים אשר יהיו. וכל אלה הסבורים כי יכולים אנו להתלות בהם ולהתרומם עמם, אינם אלא משלים עצמם. קנאי אנוכי, ואינני בוש על כך. אני מכריז על זאת בקול רם. כדי להשיג את מטרתנו, מוכן הייתי, אילו ניתן בידי, לשלח בהם בטורקים מלחמות שתיים או שלוש, וכל מגפה ופגרה, להעלות אותם באש כמי שמדליק נר. שנת 1916 עברה כולה בניסיונות לייצר קשר יציב עם הכוחות הבריטים שישבו במצרים. גם בראשית ינואר 1917 נראה שעדיין לא היה לנילי קשר יציב שכזה. מאהרון אהרונסון שיצא עוד קודם לאנגליה לא נשמעו ידיעות, למרות שכבר הגיע למצרים בדצמבר 1916. אבשלום פיינברג, שניהל בהיעדרו את תחנת הניסיונות, סבר שיש צורך דחוף להגיע למצרים. הוא יצא בדרך לחצי האי סיני יחד עם יוסף לישנסקי כשהם מחופשים לבדואים. ב-20 בינואר 1917 הם טעו בדרכם והסתובבו במעגלים. ככל הנראה פגשו בדואי אשר דרש מהם להתלוות עמו אל האוהל שלו ולמעשה להסגיר אותם לטורקים. הוא ראה שני אנשים זרים מחופשים לבדואים וישר חשב שהם מרגלים. לישנסקי היכה אותו ואיים עליו באקדחו. הצעיר הבדואי הלך אל האוהל ודיווח על פיינברג ולישנסקי. שני קצינים טורקים וכ-30 בדואים יצאו ללכוד את פיינברג ולישנסקי. בהיתקלות נפצעו לישנסקי ופיינברג. לישנסקי נמלט, ופיינברג, שנפצע בירכו, לא יכול היה לנוע. הוא ירה חזרה בקצין הטורקי, בתגובה לדרישה לזרוק את נשקו. בעקבות זאת נורה בראשו ונהרג. מן התמרים שנשא בכיסו, צמח מאוחר יותר עץ דקל או תומר, שעל פיו התגלה בעתיד... מקום קברו. בינתיים שמע אהרון על פצוע השוכב בבית חולים צבאי בקהיר וממלמל את השמות אהרונסון ופיינברג. הוא הלך לבקר אותו, כשרא... כשראה את הפצוע זיהה אותו כי לישנסקי. לישנסקי בישר להם את הבשורה המרה שאבשלום נהרג במדבר. לייבל ברנשטיין הגיע אל חוף התליט, אך מחמת הסערה נבצר ממנו לשוב אל האונייה. כעבור שבועיים שבה האונייה הבריטית לחוף התלית ונתחדשו הקשרים עם המפקדה הבריטית במצרים. פעם בשבועיים או שלושה בערך הייתה האונייה עוגנת מול התלית בלילות נטולי ירח ועוזריו של אהרון, רפאל אבולעפיה, לוי יצחק שניאורסון ולייבל ברנשטיין היו עולים על החוף ומוסרים את המכתבים והמשלוחים שהביאו ממצרים. הם היו נוטלים איתם את הידיעות שאספה שרה, חוזרים למצרים ומוסרים אותם לאהרון. הגישה אל חוף התלית הייתה תלויה בגלי הים. הסכנה הייתה רבה, מפני שחיילים ושוטרים טורקיים הרבו לשוטט לאורך החוף, וגם בדואים היו לנים שם עם עדריהם. את הידיעה על מותו של אבשלום הביא לובה שניאורסון. לובה או לוי יצחק שניאורסון, שנפגש עם אהרון. אז גם נקבע השם נילי. הקברניט שאל את אהרון, מה תהיה הסיסמה שבוקשים בלילה את הבאים בסירה אל חוף הים? אהרון פנה אל לובה שניאורסון, שישב על כיסא נוח, על הסיפון ובידו תנ"ך. ביקש שימצא מילה. לו בדפדף בתנ״ך, ועצר בספר שמואל א', בפסוק נצח ישראל לא ישקר. מכאן שמה של רשת הריגול, נילי. לפעמים היו ממתינים לשווא. יש והאנגלים היו אשמים, ויש שהסיבות היו אחרות. פעם מכרה האונייה בגלל הפחמים שלא סיפקו את החום הדרוש לקיטור, ופעמים נבצר ממנה להתקרב בגלל ידיעות על צוללת גרמנית במזרח הים התיכון. זה הלילה החמישי שאנשינו יוצאים ערב-ערב ומחכים עד שעה שתיים בלי תוצאות. אנשינו שבים נרגזים ובלי כל תקווה, כי להסתכן חינם קשה כפליים, כותבת שרה אל הארון במצרים. זה מרגיז גם אותם מפני שהם התעייפו לשכב ולצפות חמש שעות רצופות בלי להניע ביד או ברגל. בנוסף לספינות הבריטיות והצרפתיות שעבדו באזור הים התיכון בשירות הריגול הבריטי, הוטל תפקיד חשוב על אוניית המלחמה היפנית מאלי מארי, שהייתה מודיעה על בואה של האונייה הבריטית מנאגם. כאשר הייתה שרה רואה את האונייה הבריטית, הייתה משרה כביסה ותולה אותה על החבל לייבוש לפי מערך שנקבע מראש. ומותחת את הלבנים והבגדים כך שיראו בבירור במשקפת מעל האונייה. הממונה על האיתות באונייה היה רושם את ההודעות, והאונייה הייתה יוצאת לדרך. מזכיר סיפורים ממלחמת האזרחים האמריקאית. לפעמים הצטרפה גם שרה אל הגברים שיצאו אל החוף לפגוש את הבאים ממצרים. בין השאר הביאו שקים מלאים כסף להוצאות נילי, וכן גם למנזרים נוצריים. כששמע אהרון כי שרה מסכנת את עצמה ויורדת אף היא אל הים, כתב לה ב-1916: "מתגאה אני בך, דווקא מפני שיש לך הכוח הגדול הזה לשתוק. אחת היא, אינה בטוחה, שרתי, היא קראת ליבי. מבין אני אותך, מאמין אני בך. כל אותה עזרה מוסרית שאך יוכל להביא לאחותו. אוהב לידידתו, עבד לרבו, כולם נתונים לך. וארלה שלך, יישאר שלך תמיד כולו שלך. כאשר נודע לשרה על מות אבשלום, היא פרצה בבכי מר. הנוכחים במקום סיפרו שהיא שכבה כחצי שעה על ספה ובכתה. ואז נשמעו צעדים קריבים אל הבית. אנשי נילי שבו משפת הים. שרה קמה מן הספה, מחתה את דמעותיה והלכה להכין את עצמה לפגישת עבודה. היא המשיכה לנהל את העניינים עם לישנסקי. לשונות רעות ריננו כי לישנסקי הרג את אבשלום, מכיוון שגם הוא אהב את שרה. באפריל 1917 נסעו שרה ויוסף לישנסקי לאסוף ידיעות בירושלים וביפו. במאי נסעו למצרים ביאכטה אנגלית. אהרון כבר היה אז יועץ ראשי אצל הבריטים. שרה הביאה מידע חשוב, ואחרי שבועות אחדים רצתה לשוב לארץ. אז הופיע קולונל מהמחלקה הראשית של האינטליג'נס ואמר לה, נתבקשתי בשם ממשלת הוד מלכותו למסור לך, כי במשך כל תקופת המלחמה העולמית, עדיין לא מצאנו בשום מחלקה ממחלקות האינטליג'נס עבודה כשלך. קבלינה את תודתנו, אך התוצאה הממשית תבוא לאחר המלחמה. שרה הקשיבה והבריטי הוסיף. את כבר פעלת למעלה מהדרוש, וערכך בעיני ממשלת הוד מלכותו אינו מרשה לנו לסכן אותך עוד, ואיננו יכולים למלא את בקשתך לשוב לפלסטינה. פרץ פסקל, ידידו הוותיק של אהרון, שגלה מפתח תקווה ושהה במצרים, היה נוכח באותה פגישה. כעבור שנים סיפר כי כאשר שמעה שרה את דבריו של הקולונל הבריטי, היא התאדמה, קמה על רגליה ואמרה לקולונל: הודנה לממשלתך שלא עשיתי מה שעשיתי לשם תודה. גם לא בשביל כסף. אין בקופתכם די כסף לשלם לי. עשיתי זאת ואעשה זאת הלאה, למען עמי וארצי. אינכם רוצים שאשוב לפלסטינה? אני חוללתי מפעל ועליי להיות לידו עד הסוף. אם יתגלה, אזי עליי לשלם בראשי, ולא לתת לחפים מפשע לסבול. והקול עונה לשיב, אם קיימים בקרב היהודים טיפוסים כמוך, בטוח אני בניצחונכם. בסוף יוני 1917 חזרה שרה לארץ. בדרך ערכה ביקור אצל ברוך בן עזר, בפתח תקווה, שהעיד לימים כי ביקשה ממנו כליים להקדחה. כאשר שבה ארצה נוכחה לדעת שבמשך החודשיים שנעדרה התעוררו בזיכרון יעקב חשדות כלפיה. במה היא בעצם עוסקת כל הזמן? היא חשה בעוינות בכל מקום. חברי השומר שלחו שליח מהגליל העליון אל הוועד של היישוב ודרשו לפרק את קבוצת הריגול. תוך זמן קצר הפכו אנשי נילי לאויבים נרדפים. שרה הרגישה בסכנה ההולכת וקרבה והפצירה באהרון שיזרז כמיטב יכולתו את הצבא הבריטי. אהרון מצדו התחנן שתחזור אליו למצרים. שרה סירבה, כהרגלה. ואז הגיעה ידיעה על מעשרו של נעמן בלקינד. חברי נילי הרגישו את הסוף ההולך וקרב. שרה שלחה לאהרון ידיעה על נעמן באמצעות יונת דואר. כעבור ימים אחדים פשטה שמועה שיונה זרה הגיעה לחצרו של ערבי תושב קיסריה ולרגלה קשור פתק. הסכנה גברה. הבריטים במצרים דנו בפינוי חברי נילי מזיכרון יעקב. דובר בהעברתם של כ-60 איש למצרים. בערב יום הכיפורים, ב-25 בספטמבר, הגיעה הספינה מנאגם כדי לפנותם. כמתוכנן, יוסף ושרה החליטו שלא לעזוב. רק מרי, גיסתה של שרה, אשתו של האח שמואל, עלתה לאונייה עם בנם הקטן, ידידיה. הצטרף אליהם קצין טורקי אריק ממכריו של נעמן בלקין שהוחלט להעבירו מצרימה כדי שימסור ידיעות למודיעין הבריטי. לובה שניאורסון כתב ביומנו כי שרה דרשה רק דבר אחד שהאונייה תשוב כעבור יומיים. בינתיים, ב-20 בספטמבר שב אלכסנדר אהרונסון מארצות הברית. הגיע למצרים ועלה גם הוא לאונייה שיצאה לכיוון עתלית רק ב-12 באוקטובר. מנה גם הגיע לעתלית בשעה 11 בערב. לובה שניאורסון ולייבל ברנשטיין עלו לחוף ולא מצאו איש. בליל ה-14 באוקטובר ערכו עוד ניסיון לחדש את הקשר עם התחנה בעתלית, אך לשווא. הם איחרו את המועד. הם איחרו לבוא. מספר הודעות. אני מתנצל על הזמן שעבר בין הפרק הזה לקודמו. פשוט עם תינוקת חדשה ומילואים ומופע לרגת חגיגות 80 למושב שבו שיחקתי, כתבתי וביהמתי, נשאר לי ממש מעט זמן. אבל זהו המופע מאחורינו ובקרוב יהיה לי אפילו יותר זמן לפודקאסטים. הכרזה רשמית תגיע בחודש הבא. בינתיים כנסו לדף הפייסבוק של התוכנית קטעים בהיסטוריה והשאירו שם הודעה, שאלה, תמונה או לינק מעניין. עמיעד בר-אלי שבנה ומתחזק את האתר historia.co.il מוסיף בימים אלה פורום שבו יוכלו מאזיני התוכנית ועבדכם הנאמן לתקשר. חלק גדול מאוד מהפודקאסט נלקח מתוך ספר שנקרא סיפורי משפחות סיפורן של 50 משפחות בתולדות היישוב שערך זאב ענר והוא בהוצאת משרד הביטחון. חוץ מהספר הזה גם יש ספר נוסף שערך זאב ענר שנקרא סיפורי בתים סיפורם של 70 בתים בתולדות ההתיישבות ועוד ספרים רבים ומקורות שאשמח לפרט עליהם. זהו, עד כאן לחלק א'.